אחד, אתה חייב לעזור לי, אני צריך משקיעים לעסק שלי. זה משפט שאני שומע אותו לפחות פעם ביום. העניין שברוב הפעמים זה לא באמת הכרחי. זה יותר בראש של הבן אדם שרוצה את המימון, לא בגלל שהוא מפחד או חושש, בגלל היעדר תכנון אסטרטגי נכון ומחסור בידע וכלים. הגיע לה אתמול בחור מאוד מאוד מוכשר שפתח אתר מנויים באחד מתחומי הלימוד, בוא נקרא לזה בתחום לימודי האנגלית, והוא הגיע אליי ואומר לי, לד, אני חייב משקיע, יש פה כמה מאות אלפי שקלים שאני צריך. אמרתי לו, בוא נעבור על זה רגע, כי אתה יודע, משקיע זה לרוב שותף, הוא לוקח ממך אחוזים, ואני לא יודע מה איתך, אני כבר נמצא בזוגיות אחת, וגם זה מאתגר. אני תמיד אומר שאחד הדברים מאתגרים ביותר בחיי זה באמת לשמור על הזוגיות, אשתי המתוקה שאיתה אני 18 שנה, עבודה קשה, אז עוד זוגיות. אמרתי לו, חכה, בוא נבין רגע למה אתה צריך באמת את ההשקעה. אז הוא אומר לי, למלא דברים. קודם כל, אני רוצה סוכן שיסתובב בין מוסדות חינוך וימכור להם את התוכנה שלי. אמרתי לו, מה עוד? הוא אומר לי, אחר כך אני רוצה להפוך את התוכנה שלי לאפליקציה ולהוסיף עוד מלא מלא דברים. אמרתי לו, אוקיי, ומה עוד? הוא אומר לי, והדבר האחרון שאני רוצה זה כמובן תקציבי פרסום. אני רוצה לפרסם בעשרות אלפי שקלים בחודש. לזה אני גם צריך מימון. אמרתי לו, בוא נפרק פרה-פרה. ותראה איך אני פותר לך את הכל. קודם כל, כשבונים תוכנה, כמו כל דבר, גם את פייסבוק או את נטפליקס וכל החברות, בנו אותם בשלבים. בילדינג בלוקס, בוא נתחיל ממשהו פשוט. יש לכם תוכנה שעובדת? כן, יודעת לסלוק, יש תכנים? יופי. אז קודם כל, לא חייבים ישר את האפליקציה ולהשקיע 100 או 150 אלף שקל. בוא נתחיל לאט לאט, נייצר כסף וכל פעם נשביח ונשפר את התוכנה או את האפליקציה. הוא אומר, אוקיי, ומה עושים עם סוכן? אמרתי לו, למה אתה צריך סוכן? הוא אומר, שיסתובב במרכזים בכל הארץ. אמרתי לו, אז בוא נתחיל לקבוע פגישות ולעשות אותן בזום. סוכן זה 15,000 שקלים בחודש. הוא אומר, אני יודע. אמרתי לו, בדיוק בגלל זה, אנחנו לא ניקח בהתחלה סוכן. הוא אומר, אבל זה לא אותו דבר. אמרתי לו, נכון, אבל יש הבדל בין ללכת, למצוא משקיע, לעשות תוכנית עסקית, לגייס, לבין להתחיל. זה נקרא בוטסטראפ. מה שנקרא לקשור סורחים. אנחנו מתחילים מהשלב הראשון לאט לאט. נעשה כמה זומים, נסגור כמה עסקאות, יהיו כמה מסדות, יהיה תזרים מזומנים, נוכל להביא סוכן. הוא אומר, ומה לגבי תקציבי הפרסום? אי אפשר בלי לפרסם. אמרתי לו, דווקא כן אפשר. כל מה שאתה צריך לעשות זה לגייס אפיליאטורים, מפיצים. אומר, מי יהיה מפיץ של דבר כזה? אמרתי לו, המורים לאנגלית שעובדים בבית מחפשים איך להרחיב את הכיתות שלהם, איך להוסיף משהו שהם יכולים לעשות, מחפשים להוסיף שעות ביממה ואין להם, כי הם מורים לאנגלית, בבוקר מלמדים בבית ספר, בערב יש להם 3 שעות, הם גם יוכלו למכור את זה לתלמידים שאין להם יכולת לקבל אותם, גם לתמוך בהם ברחוק, להרחיב את סל השירותים שלהם, לייצר מוצר היברידי, וגם למכור את זה לתלמידי הקיימים שלהם ותלמידי העבר שלהם. אומר לי, האמת שאתה צודק, האמת לא חייבים ישר משקיע, והנה פתרתי 3 בעיות שנראו גדולות, כאילו צריך משקיע ברגע אחד, בפגישה אחת קצרה. חברים, אתם לא באמת חייבים משקיעים. אתם לפעמים בונים לעצמכם חלום כל כך גדול, שבסופו של דבר אתם לא מגשימים אותו. גם את ה-Success Center לא בניתי ביום. בהתחלה עבדתי מהבית, אחר כך עברתי ל-36 מטרים, משם עברתי ל-80 מטרים, משם עברתי ל-200 מטרים. זה שנים לקח, אבל בניתי את העסק שלי שלב שלב, ואין לי שותפים חוץ מאשתי המתוקה. חברים, רק בסוף הגעתי לסקסס סנטר, וב-2017 לקחתי בניין של 7 קומות לבד, בלי משקיעים ובלי שותפים, ו3 קומות חניון, שיהיה לכם מספיק מקום איפה לחנות. אז חברים, אם אתם רוצים להגיע לבניין, לא צריך להתחיל בבניין, אפשר להתחיל גם במשהו מאוד מאוד קטן, ולבנות את זה שלב אחרי שלב, שלב אחרי שלב. בדרך הזאת תוכלו לשמור על ה-100% שלכם. כמובן שיש תחומים שזה time to market, אתה רוצה כמה שיותר מהר לפרוץ עם התרופה הבאה לאלצהיימר, אז אין לך זמן עכשיו של 10 שנים, אתה רוצה עכשיו ומיד. לשם כן מגייסים משקיעים, ויש גם תחומים אחרים, אבל בשיעור אחד של 4 דקות, על כמה נושאים אתם רוצים שנספיק לדבר? יאללה נשמושים, אז במקום לחפש בפעם הבאה כסף ממקור אחר או משקיעים, בואו תחשבו איך אפשר לנצח עם המשאבים שיש לכם ואתם תגדלו תמיד. מקווה שאהבתם, אנחנו נתראה בשיעור של מחר. ביי ביי.